טוב, תגידו לי, מה המנהג? תוקעים בלחש או לא תוקעים בלחש? יש ויש, כמו בעולם היהודי, כל דבר שתשאל, תגיד תלוי, זה יהיה נכון. לא, תלוי, לא מחלוקת. מה ההיגיון אומר? כתוב פה, השופר הוא גדול, אבל הכל הוא בדממה דקה. מה ההיגיון אומר? ההיגיון אומר בסוף, כי זה הפסק, אז נשמע. הפסק. טוב. זה סיפור מאוד מעניין, זה שיעור בפני עצמו, אבל זה לא זה השיעור שלנו, אבל זה יגיע לנושא הזה כי באמת יש מנהגים. אני הרבה פעמים שאני רוצה לאמת נושא, אז בדיוק היום, זו הייתה הזדמנות, התקשרתי לחבר, תלמיד חכם, מהעדה התימנית, שאלתי אותו, מה נוהגים? תמיד אתה רוצה ללכת למקור, בואו נשאל את התימנים, מה הם עושים? מה עושים אצלכם? אז הוא אמר לי דבר מאוד מעניין. יש שם שתי עדות אצל התימנים גם כן, אבל הוא אמר לי, אצלנו יש מה שנקרא תפילה אחת. מה זה אומר תפילה אחת? אין חזרת השץ. מתחילים, כן, מה שאצלנו קוראים מנחה קצרה, כן, שעושים בלי חזרת השץ, אצל התימנים זה נקרא או תפילה אחת או שתי תפילות, לא קוראים לזה תפילה קצרה, או תפילה אחת, שזה מה שנקרא מקוצר אצלנו, אבל הוא אומר, אצלנו במוסף מתחילים, מההתחלה החזן מתחיל וכולנו איתו עד הסוף, ואז כמובן אין שהשאלה אם תקיעות בלחש או לא בלחש, כי אין מה שנקרא לחש ולא לחש. זה לא בכל בתי הכנסת, התימנים, המחלוקות הם... התימנים גם, כן, הם גם יהודים, נו, מה אתה רוצה? גם הם יש מחלוקות, נכון, יש דרדאים וכולי. אז אנחנו נגיע לזה גם כן בהמשך, אבל אני רוצה באמת, רציתי לגעת בזה. ופה שאלה מעניינת, יש מצווה להתפלל בראש השנה? מתחילים עם התלוי, אז אנחנו לא נשאר תלויים, ודאי תלוי, אוקיי, זאת השאלה, אם יש מצווה להתפלל כל הזמן, מחלוקת הרמב"ם ושאר הראשונים, הרמב"ם אומר תפילה מדאורייתא, רוב הראשונים תפילה מדרבנן, אבל ברור שיש מצווה לשמוע קול שופר, ואומר הרמב"ם במניין המצוות, לשמוע קול שופר בראש השנה, שנאמר יום תרועה יהיה לכם. והייתי אומר, היה לי פעם איזה רעיון בתקשורת, אני לא זוכר, הכללית, ואמרתי ורצו לסקול אותי, שאמרתי שאין מצווה לאכול תפוח בדבש. יש מצווה אחת בראש השנה, וזה לשמוע קול שופר. בראש השנה, לא יום לפני ולא יום אחרי. בראש השנה יש מצווה לשמוע קול שופר, אם זה יהיה בגן, אם זה יהיה בבית הכנסת, אם זה יהיה ברחוב, יש מצווה לשמוע קול שופר. כך אומר הרב במניין המצוות, וכן הרמב"ם בהלכות שופר, מצוות עשה של תורה לשמוע תרועת השופר בראש השנה, שנאמר יום תרועה יהיה לכם. לשמוע רק תרועה? אוקיי. השאלה מה זה תרועה, ולכן יש לנו תקיעה, שברים, תרועה, תקיעה וכו' וכו'. עד עכשיו ראינו מניין המצוות וראינו רמב"ם בהלכות שופר. הרמב"ם בהלכות תשובה אני לא צריך לקרוא אותו אפילו, כולם מכירים אותו, אף על פי שתקיעת שופר בראש השנה גזירת הכתוב, רמז יש בו, כלומר, אורו ישני משנכם וכו' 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 וכו', כל באמת הדברים הללו. יש פה בשורה 20 הרמז למאזניים, כן, וכן שיראה כל העולם חציו זכיה וחציו חייו, חטא חטא אחד, הרי הכריע את עצמו ואת כל העולם כולו לכף חובה. איזה אחריות. שימו לב לאחריות. כלומר, יש פה באמת, אתה לא לבד פה בעולם, ובאמת המאזניים הן לא אישיות. המאזניים הן קולקטיביות, וזה אני אומר דבר מאוד מעניין. ואומר לנו הרמב"ם בשורה 23, מפני עניין זה נהגו כל ביתרי להרבות בצדקה ובמעשים טובים ולעסוק במצוות מראש השנה ועד יום הכיפורים יותר מכל השנה. זה מעניין. ונהגו כולם לקום בלילה, שימו לב, ב10 ימים אלו
ולהתפלל בתי כנסיות בדברי תחנונים ובחיבושין עד שיהיה אור היום. כלומר, מתי אומרים סליחות? מה עושים הרמב"מיסטים החב"דניקים עם הרמב"ם הזה? תברר, רב חיים. כי חב"ד לא אומרים סליחות בעשרת ימי תשובה. אתה מתפלא. בראש השנה נגמר. לא צריכים, כל השנה בסדר. אומרים סליחות עד ראש השנה, אבל מי, ובאמת, רב חיים תשאל אותם היום בשיעור, מה עושים עם הרמב"ם הזה? הרמב"ם אמר שצריך לתקוע בעשרת ימי תשובה? לא, הוא אמר אבל להרבות בצדקה ומעשים טובים, ונהגו כולם לקום בלילה בעשרה ימים ולהתפלל בבתי כנסיות. בסדר, נו. הוא לא אמר את המילה סליחות, אבל כי עוד לא הכירו את המילה הזאת אז. בסדר, זה מסתדר עם חב"ד. למה? אני לא יודע. אני נהיית חב"דניק כבר. אז הוא אומר לי מסתדר למרות שזה לא מסתדר, אבל בסדר. נדבר אחרי השיעור, צודק. טוב, אבל זה מאוד מעניין. הוא רמז למשהו, ראיתי שפה מישהו התפלא על העניין, כי מבחינת חב"ד, משהו הסתיים כבר בראש השנה, היה כבר יום הדין, אבל זה מעניין איך באמת הסדר של הימים, ראש השנה, יום הכיפורים, איך באמת מסתדרים מזה בעניין הזה. עכשיו, מגיע הרמב"ם למשהו, סליחה, זה הרמב"ם מביא, זה אני מביא את המשנה. המקור במשנה באמת לסיפור של תפילות, למרות שאמרנו שתפילה היא לא בדאורייתא, אומרת לנו המשנה במסכת ראש השנה, סדר ברכות, אומר אבות וגבורות וקדושת השם, וכולל מלכויות עמהן, מי שיודע, יש פה יותר נראה מחלוקת תנאים בנושא הזה, כלומר, יש לנו את הסדר, אנחנו יודעים שבראש השנה במוסף, כן, יש לנו תוספות, אז יש לנו, כמו ביום טוב רגיל, אבות, גבורות וקדושת השם, וכולל מלכויות עמהן, ואינו תוקע. קדושת היום ותוקע, זיכרונות ותוקע, שופרות ותוקע. כלומר, יש לנו פה, המשנה מציבה לנו את הסדר שאנחנו מתפללים באמת בראש השנה, כן, וכן, שיש לנו באמת קדושת היום, אתה קדוש, וממשיכים שם, ואז יש לנו את והוא תוקע על סדר הברכות. ואומר עבודה והודעה וברכת כהנים, דברי רבי יוחנן בן נורי, אמר לרבי עקיבא, אם אינו תוקע למלכויות, למה הוא מזכיר? אלא אומר אבות וגבורות וקדושת השם וכולל מלכויות עם קדושת היום, ותוקע, זיכרונות ותוקע, שופרות ותוקע, ואומר עבודה וברכת כהנים, וכך אנחנו באמת נוהגים כמו רבי עקיבא. מתוך המשנה אנחנו רואים שתוקעין על סדר הברכות. ובאמת, הרבה מאוד מהראשונים, ובאמת כך, רוב הראשונים, אני חייב לומר, כך סוברים, שהתקיעות הם על סדר הברכות וצריכים לתקוע בלחש. אז לא, גם בחזרה. גם בחזרה וגם... לא, העיקר זה הלחש וגם בחזרה, נכון? כי צריך להשלים ל100 קולות. אבל הנה, תראה את התימנים, רק בלחש, או אצלם זה מאוחד. עושים את כל 100 קולות. זה לכולם עושים את כל 100 קולות, מה שנקרא, לא לפספס, כן? למרות ששוב, מעיקר הדין יוצאים גם ב30 קולות, כן? אבל גם כמובן ב100 קולות. עכשיו, זה באמת התקיעות שעושים אותם על סדר הברכות, ובאמת במקור זה על סדר הברכות. שאלתי פעם איזה תלמיד חכם באמת על העניין הזה, אז הוא אומר לי, תראה, עולם הישיבות קלקל את העניין. למה עולם הישיבות קלקל את העניין? כי בישיבות, מה שקורה, מעריכים בתפילה, ראש שיבה, שפה ושם, ונוצר באמת איזשהו... מה? לא, כי זה עשה קצת בלגן בכל אחד איפה שהוא נמצא, והוא אמר לי, כמו שעוד עולם הישיבות קלקל בעוד דבר, מה עוד קלקל עולם הישיבות בעוד דבר בראש שנה? בסיפור של טעימה לפני תקיעות. כל הסיפור של קידוש לפני תקיעות הוא מאוד לא פשוט בעניין הזה, וגם עולם הישיבות, כיוון שהתפילה ברוך השם מתארכת, אז אמרו אוקיי, נקל על הציבור, אבל זה נכנס כבר כאיזושהי נורמה. בסדר, לא נגיד דברים חס ושלום על עולם הישיבות, כן, אבל באמת, כך באמת השתלשלותם של מנהגים. עכשיו,
אני רוצה ללכת פה בכיוון מה ההיגיון של תוך כדי התפילה בלחש, פתאום, אגב, זו חוויה, יצא לי כמה שנים באמת להיות בעל תוקע באמת בתפילה בלחש או כשומע, יש בזה משהו מאוד מיוחד, משהו מאוד מרגש, פתאום תוך כדי השקט פתאום איזה קול תקיעה מפלח את האוויר, כי אף אחד לא אומר לך תקיעה לפני כן, זה באמת משהו מאוד מרגש, באמת התקיעות תוך כדי התפילה בלחש. ופה אומר לנו דבר מעניין הירושלמי. אומר הירושלמי, ולמה תוקעים בקרנות, קרן שופר, קרן של איל, לומר חושבינו כאילו גועים כבהמה לפניך. עכשיו יש הרבה מאוד מדרשי חז"ל, לא אביא את כולם, אבל באמת המדרש הזה... אבל אנחנו ברוך השם בני אדם, יש לנו נפש אלוקית ויש נפש בהמית, אז אנחנו מתפללים לכאורה בצד האלוקי שלנו, בצד הנשמתי שלנו. למה לא להבין את זה? כי הורדתם סיסטם, שאמרה לא מספר. כן, אז מה רוצה פה הירושלמי? אז אני רוצה להביא לכם דברים מאוד מיוחדים של הרב סולובייצ'יק בספרו ימי זיכרון, וצריך פה לשבח יהודי יקר שאולי חלק מהנוכחים ודאי שמע את שמו או הכירו אותו, הצעירים לא יודעים על מי אני מדבר, מי שגאל, ממש אני חושב גאל לדברי הרב סולובייצ'יק והעלה אותם על הכתב, יהודי בשם רב מוישה קרונה, זכרו לברכה, שבשליחות של הסוכנות הוא ישב בארצות הברית והקליט את הרב סולובייצ'יק בדרשות שלו, ומי שזוכר את עיתון הצופה זכרו לברכה, חסר לי, עד היום חסר לי קצת, את העיתון הצופה, הוא היה בפסח ובראש שנה מביא מדבריו. והוא היה שנה אחרי שנה מביא מדבריו באמת בסמוך כמעט אמרתי, אני פותח סוגריים, סליחה. רציתי לומר בסמוך לימים הנוראים. אני בדרך כלל אוהב את העברית ומעדיף אותה על שפות בלעז. אבל ימים נוראים זה נשמע כזה מרדיק, נכון? ואני אוהב את הנוסח האנגלי. באנגלית, איך אומרים ימים נוראים באנגלית? היי הולידייז. ימים גבוהים. אני תמיד לוקח את זה, כמעט אמרתי ימים נוראים. אני אוהב את הניסוח, היי הולידייז, זה ימים גבוהים. אז בואו ניקח את זה, אני סוגר סוגריים. בקיצור, רב מוישה קרונה הביא את דבריו, ולימים ליקט אותם בספר בשם ימי זיכרון, ספר שעוד לא, היום כבר כמעט קשה להשיג אותו, אבל ספר נפלא, ובאמת יש שם כמה דברים מאוד מיוחדים. אומר לנו הרב סולובייצ'יק כך, מה זה הגויים כבהמה, ואני רוצה לקשור את זה גם לסדר ברכות. לא אדם בלבד מתפלל, אלא כל בעל חיים שופך את ליבו לפני הבורא באופן אינסטינקטיבי ובלתי מודע. זה, מישהו פעם אמר לי, זה פן רב נחמני של הרב סולובייצ'יק, אבל היה לו את זה גם כן. כי אני אומר, כל בעל חיים מתפלל, נביחת הכלב, רחשי הציפורים, ילילת התנים, וכל הקולות השונים המגיעים מן הערבה, בערבים, כל אלה מתמזגים ומצטרפים לתפילה אחת, הנה זה לא המצאה שלו, של עדיך כל בשר יבואו, כל בשר. כאשר קם יהודי בלילה לסליחות, מתפלל יחד עמו כל העולם כולו. בשביל זה צריך לסליחות ב5:30, 6, לא במאוחר. כי אתה מרגיש את כל העולם כולו. צריך האדם שיתפלל, עכשיו שימו לב, לא רק בתור אישיות רוחנית המשתמשת בכוח הדיבור, אלא אף בתורת בשר ודם. נכון, התפילה היא, ושימו לב, הצרכים שאנחנו מבקשים, יש אתה חונן לאדם דעת, גם כן, כן, השיבנו, אבל יש לנו צרכים רפואיים אפילו, כן, או כל הדברים. התפילה צריכה להביע, שימו לב, לא רק את גדלות האדם, אלא אף את שפלותו. האדם הוא בחיר האיסורים, אבל גם בריאה, שפלה ואפלה, העומדת בדעת קצרה לפני חיי העולמים. זאת אומרת, מי שעומד, כשעומד היהודי לפני הקדוש ברוך הוא, זה לא רק בנשמה הגבוהה שלו.
עכשיו, אף בתור בריאה שפלה צריך אדם להתפלל, ותפילתו זו מתבטאת בקולות השופר. עכשיו תשימו לב איזה יופי. וכי מהו קול השופר? אם לא זעקת האדם ללא דיבורים וללא מילים. יש מקום שאתה, נגמרו המילים. זוהי זעקתו המתפרצת הספונטנית של בעל חיים שרוי בייסורים. פתאום איזה צווחה. בתפילת זעקה זו לא המילים והדיבורים בעיקר, אלא קולות הגניחה של השופר, הבאים ומתפרצים בהכרח אחר התפילות שבאמרי פינו. כלומר, תשימו לב איך הוא תופר הרב סולובייצ'יק את זה בצורה כל כך יפה. והסיבה היא, כשמסיים האדם את דיבורי תפילתו, הוא מתחיל להבין שבתפילתו לא הספיק לומר אפילו משהו ממה שרצה לומר. מרובים צורכי עמך ודעתם קצרה. כי באמת יש לנו את המלל, אבל אתה רוצה לומר עוד. עם סיומה של התפילה בא אדם לכלל מסקנה שכמעט ולא יתפלל. אני תמיד כשאני קורא את הרב סולובייצ'יק, הוא אומר, בא אדם לכלל מסקנה, הוא מדבר על עצמו. הוא היה מאוד סובייקטיבי בכתיבה שלו. וכי מה יעשה אז? יחזור על דבריו? יתפלל עוד ועוד? הרי זה לא יעזור. כדי להביע כל מה שאדם רוצה וצריך להביע, הוא מתחיל לפתע לבכות או לגנוח או להוציא מפיו קולות אחרים של בעל חיים. בהבעת הקולות האלה מספר האדם כל מה שיש לו לספר, כל מה שאי אפשר היה לו לומר במילים. אני חייב לומר, יש משהו שחסר לי עד היום בצעירותי, או בילדותי נקרא לזה. זכיתי להתפלל, גרנו בבני ברק, ואבא עליו השלום היה מתפלל קבוע בבית כנסת של הרב מנדל, ברחוב ראב"ד, מי שהכיר. והיו שם הרבה יהודים של פעם, ניצולי שואה, ואני זוכר כילד, אני עומד בבית הכנסת ואתה רואה יהודים עומדים ובוכים בתפילות. לא יודע, היום אני כבר לא רואה את זה כל כך הרבה. עומדים יהודים ובוכים בתפילות, אני זוכר את זה כילד, ופתאום הדברים האלה ממש מדברים אליי. בהמשך, בפסקה הבאה, הרב סולובייצ'יק נוגע בנקודה מאוד מעניינת, שעשתה לי איזשהו הבדל על אותו מישור של תקיעה, נחזור לזה תכף, הוא מדבר על מהי התקיעה של מוצאי יום כיפור. יש הרבה סיבות לתקיעה של מוצאי יום כיפור, שחרור עבדים, יש כל מיני מדרשים, לסמן שהיום נגמר. הוא אומר פה משהו לפי דעתי נפלא, ואני בעקבות זה אני תמיד ממתין לתקיעה של מוצאי יום כיפור. שימו לב מה הוא אומר כך, היוצא בזה יום הכיפורים שהוא כולו יום של שירה, בערבית, וידוי, שיר הכבוד, כתר מלכות ותהילים, כמעט כל הפיוטים שבתפילת שחרית ומוסף הם פרקי שירה. מלכותו בקהל הדתי, אתה הוא אלוקינו בשמיים ובארץ, אנא סלחנה, פשע ועוון שנא, אמרו לאלוקים, על ישראל אמונתו, מצטט את הכל, אפסי ארץ, אין כמוך, הדרך באמונה, וכו' וכו'. וכן, אני דילגתי שורה, יש שירה בתפילת המנחה ובתפילת הנעילה. יש ברוך השם 5 תפילות מלאות. עם כל זאת, הרי כשאדם מגיע לתפילת הנעילה, הוא מרגיש מאוכזב מעצמו. שימו לב, הגענו לנעילה, אתה אומר, אגב, לא מצאתי אף אחד שמדבר על כך, והרב סולובייצ'יק מאוד חושף רגשות. הוא אומר, הוא מאוכזב, שכאילו עדיין לא התפלל, ושכמעט עדיין לא אמר כלום לפני השם הגדול והנורא. עומד היהודי בנעילה ואומר, מה אני אגיד עכשיו? מה יש לי עוד לומר ככה? פתח לנו שער לפני נעילת שער. ואז מתחיל היהודי לצעוק מתוך ליבו, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. שימו לב, וסבור שתנוח דעתו עליו בהכרזתו, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ועדיין לא נחה דעתו, והוא פותח במשפט קצר יותר, השם הוא אלוקים, וחוזר עליו 7 פעמים, ועדיין לא נרגע. לא עשיתי את זה כאן בדף, אבל פעם עשיתי את זה. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, זה שורה ארוכה. ברוך שם כבוד מלכותו, זה קצת מתקצר, והשם הוא אלוקים, זה עוד יותר מתקצר. כלומר, בא האדם אומר, אני רוצה
לפינאלה, אני רוצה פה לתמצת משהו. אז הוא צועק, שמע ישראל. כמה פעמים? שמע ישראל? אחד. אחרי זה הוא אומר, טוב, לא הלך עם שמע, בוא נראה, עכשיו אני ניתן את הפיניש. ברוך שם כל מלכותו, זה כבר אומר 3 פעמים, אבל עדיין האנרגיה קיימת. ואז הוא 7 פעמים, השם הוא אלוקים, השם הוא אלוקים, השם הוא אלוקים, איך הוא אומר, ועדיין לא נרגע. עכשיו שימו לב. לפתע פולחות את האוויר תקיעה, תרועה ותקיעה, זוהי תפילתו של בעל החיים שבה אומר היהודי את הכל. תקיעת שופר מוצאי יום הכיפורים אינה לשם יובל, אלא כדי לסיים בה את התפילות, לסיים את היום הקדוש, יעלה תחננו מערב ויבוא שבתנו מבוקר ויראה רעוננו עד הערב. הכל מגיע לידי שיא בתפילה זו. לפי דעתי זו פנינה יפהפייה, כלומר אתה רוצה לתמצת איך אני סוגר את הדברים. למיצוי הדברים, זה גם אופייני לרב סולובייצ'יק, לפעמים הוא אומר בקצרה או למיצוי הדברים, נותן איזה סיכום. תקיעת שופר יש לה בחינה כפולה. קיום מעשה המצווה בפעולה חיצונית של שמיעת כל שופר, וקיום כוונת המצווה שבלב. אמרתי את זה בהלגה לא נכונה, כי איך אומרים בסולובייצ'יקית? וקיום. לא וקיום, אלא וקיום. זה מושג של רב חיים. אמרתם שהיא התעוררות והחוויה של פחד אשר והדר גאונו, ושל חשבון הנפש ותשובה ותפילה. כלומר, יש לנו, ופה באמת, הרב סולובייצ'יק נוגע בדבר מאוד מעניין, בהסתכלות שלו בכל מצווה, יש את הצד הפרקטי, המעשה, ויש את הקיום. הקיום זה המשהו שבלב. איך באמת אתה מביא את הדברים לידי ביטוי? את הכוונה. לכן הוא אומר, יש באמת בתקיעה, אם ראינו את הרמב"ם בהלכה, הרמב"ם אומר מצווה תעשה לשמוע בקול שופר, איפה הוא אומר את הרעיון של להתעורר בהלכות שופר? מה? איפה הוא אומר את זה? באיזה הלכות? לא, בהלכות תשובה. אז יש סיפור יפהפה שמספר הרב סולובייצ'יק בספר איש ההלכה על אביו, רב מוישה. הוא מספר שבעל התוקע אצל אביו, אצל רב מוישה, רב מוישה זה הבן של רב חיים, עמד לפני תקיעת שופר, ובעל התוקע ממרר בבכי. אומר לו רב מוישה, עכשיו זמן לקיים את המצווה של שופר, מה אתה, אמר את זה בטח ביידיש יותר יפה, כן? מה אתה בוכה עכשיו? אז הוא אומר לו, שטייט מפורש, אין רמב"ם. טוב, תקעו, אחרי זה ניגש אליו ואומר לו, תגיד לי, איפה זה כתוב ברמב"ם? בהלכות תשובה. כשאתה עושה תשובה, תפגע כמה שאתה רוצה. כשאתה עומד עכשיו לתקוע, עכשיו תוקעים. עכשיו עושים את המצווה. כן? אם תרצו, זה אולי סתירה לשני הפנים, אבל זה סיפור ידוע של הרב סולובייצ'יק. עכשיו, תשימו לב, כלומר, מה שבעצם אומר לנו פה הרב סולובייצ'יק, שסדר התקיעות משולב בסדר הברכות, כי זה לא תוספת. זה חלק מהתפילה. רק זה לא תפילה מנוסחת, זה לא תפילה שאומרים אותה בפה, אלא תפילה שאומרים אותה בשתיקה. ולפעמים יש שתיקה רועמת שהיא הרבה יותר חזקה. אז קשה, למה צריך 3 פעמים? אפשר לעשות רק עושה. את מה? למה צריך את החלוקה הזאת של זיכרונות או מילות שופרות? אז קודם כל זה קושייה למשנה. אתה מתפלל, נגמרו לך ענבים, הנה השופרות. לא, אתה סיימת סדר, אוקיי, טוב, פה זה אמרו לפניי מלכויות, זיכרונות, הקושייה שלך למשנה, לא על הרב סולובייצ'יק. כן? לפי הפירוש שלו, יפה. כן, אוקיי, מעניין. אבל לא, אני חושב שאתה רוצה, כי כל ברכה עומד בפני עצמה, ויש פה איזו תפילה, אמרו לפניי מלכויות, שתמליכוני עליכם, זיכרונות, שיעלה זיכרונכם לפניי, ובמה? בשופר. חיפשתי על נושא של שתיקה, אז כמובן מגיעים בסוף לרב נחמן. אז אני אספר לכם דבר, היום תראו בדפי מקורות של הדור הצעיר, תמיד יש איזה רב נחמן. אז אני אספר לכם סיפור מעניין על הסיפור הזה של שילוב של רב נחמן בשיעורים. היה איזה אחראי בישיבת הר עציון שבגוש,
היה איזה אחראי, מה שנקרא אחראי של שבושים, של שבוע הישיבה, והיה איזה חנוכה, והוא ארגן מסיבת חנוכה לחבר'ה שבאו לשבוש, מה שנקרא שבוע הישיבה, וזה היה בחנוכה, והוא הזמין את ראשי הישיבה, זכרם לברכה, הרב עמיטל והרב ליכטנשטיין, והם אמרו, כן, כן, אבל אתה מנהל את האירוע, זה באמת דרכם, אז הוא נתן דבר תורה, והוא הביא איזה רב נחמן לחנוכה. והרב ליכטנשטיין לא היה מחסידי רב נחמן. והוא ישב, וכשהוא דיבר, ראו על הפנים שלו שזה לא, אין לו נחת. יש מספיק מסכת בשבת, אפשר למצוא סוגיות הלכתיות יפות. כשהסתיים האירוע, אז הרב ליכטנשטיין קורא לו ואומר לו, אתה יודע, אנחנו בישיבה נוהגים לדבר בלימוד, מה זה הרב נחמן הזה? מה פתאום הבאת הרב נחמן? ואז הוא אמר לו משפט, שהוא אומר לו, תראה, החבר'ה, אתה רוצה לשכנע אותם לבוא לישיבה, זה שבוע הישיבה, אבל ככה לא קונים תורה. עומד לידו הרב עמיטל, והרב עמיטל שומע את זה, והייתה לו באמת גם רוח חסידית, אז הוא אמר לו, רב אהרון, אבל ככה מוכרים תורה. כן, זה באמת על ההבדל היפה באמת בדרכים שלהם, אבל אני חושב שיש פה דבר יפהפה, אני פה לא צריך למכור, כן, אבל אני חושב שבאמת רב נחמן מבטא, אני אומר, ככה אינטואיציה שלי, אמרתי, אני הולך לחפש ברב נחמן משהו על שתיקה, באמת בשיחות הר"ן, אומר לנו, דע שיכולים לצעוק בכל דממה דקה, בצעקה גדולה מאוד, מה שנקרא שתיקה רועמת. ולא ישמע שום אדם כלל, כי אינו מוציא שום קול כלל. רק הצעקה היא בכל דממה דקה, וזה יוכל כל אדם. היה פעם איזה מורה, שהיה גוער הרבה בתלמידים שלו. פעם שאלתי אותו, למה? הוא אומר, אני לא יכול, אמרתי לו, בוא תיקח כך, תתחיל לצעוק בשקט, בדממה. אם זה הבעיה שלך, זה לא חינוכית, זה בעיה שלך זה מרתיח אותך, אז בוא, תצעק בשקט. אפשר לצעוק גם בשקט. וזה יוכל כל אדם. דהיינו שיצייר במחשבתו הצעקה, וייכנס כל הצעקה במחשבה, וייצייר בדעתו כל הצעקה, ממש עם הניגון כדרך שצועקים. עכשיו, ופה מעניין, רב נחמן לא ייכנס לזה, זה צריך פה רופא אף אוזן גרון שיעזור לי, הוא מדבר על הסימפונות בריאה, שמשם יוצא הכל, תראו בשורות 85 והלאה. אבל מה שהוא אומר, אני מדלג על זה, ולשורה 88, עד שיצעק ממש במוחו, על ידי מה שמצא במחשבתו כל הצעקה ממש. כלומר, האדם עושה באמת תהליך של זעקה שקטה, שבזה הוא מכניס כל הצעקה אל המוח, ויוכל לעמוד בין כמה בני אדם ויצעק מאוד, ושום אדם לא ישמע כנ"ל. כלומר, דבר מעניין, הרי הברסלבים עושים התבודדות וצועקים, אז הוא אומר, אתה יכול גם לעשות התבודדות באמצע השוק. אתה יכול לצעוק בשקט. אני קצת מדלג, ואז הוא אומר, ותראו שמישהו אמר שהוא עושה התבודדות באמצע התוועדות. התבודדו באמצע התוועדות. מעניין. אבל שימו לב, בעמוד הבא, אבל הוא בדקות גדול ובלא דיבור. הדיבור משעבד אותנו למילים. ואנחנו באמת מדי פעם אנחנו צריכים לנסח, ולא תמיד יש ניסוח לדבר. היינו, כשאין מוצאים שום דיבור בשעת הצעקה הנזכר לאל, קל יותר לצעוק. ובאמת הוא מדבר באמת על הנקודה הזאת של הדיבור. תראו, אני אזכיר משהו נוסף, באמת בעניין הזה של השתיקה. כן, של השתיקה, לא הצעקה החיצונית, אלא השתיקה, אני אזכיר את זה. אחר הדברים אני רוצה לגעת עוד מנקודה שוודאי כבר נתנו עליה הרבה שיעורים, על הסיפור של ראש השנה שחל בשבת, שאנחנו לא תוקים ביום הראשון. זה שתוקים ביום השני זה עוד לא פותר את הבעיה של היום הראשון, כי דין הקשיא
הגמרא אומרת שכל שנה שאין מרעין בתחילתה, מרעין לה בסופה. כלומר, אנחנו לוקחים ריסק. אומר לנו הרמב"ם, יום טוב של ראש השנה שיכול להיות בשבת, אין תוקעים בשופר בכל מקום. מעניין. אומר בכל מקום. יש כבר השנה, כבר שמעתי שהתחילו, העלו לדיון, ללכת לתקוע בהר הבית, גם ביום הראשון. היה יהודי בירושלים, רבי עקיבא יוסף שלזינגר, שהוא באמת כינס בדין ותקעו בירושלים. מי יודע איזה יישוב קראו על שמו? בני עייש. כולם חושבים שזה איזה רב תימני, בני עייש, אבל זה עקיבא יוסף שלזינגר, יפה. עכשיו, במידה שהיו תוקעים, אבל מעניין שהרב אומר בכל מקום, אף על פי שתקיעה משום שבות ומן הדין היו שתוקעים, יבוא עשה של תורה וידחה שבות של דבריהם, ולמה אין תוקעים? גזירה שמייתנו בידו וילוכנו למי שיתקע לו ויעבירנו 400 ברשות הרבים. או מוציאו מרשות לרשות ויבוא לידי איסור סקילה, שהכל חייבים בתקיעה ואין הכל בקיעין לתקוע. אבל בארץ יש עירוב בכל מקום. יש עירוב, יש לנו עוד קושיות נוספות, אתה צודק. אני אמרתי, אני הייתי מוכן לעשות מגבית, לא לממן לבד, שבכל בית כנסת יהיו 3 שופרות. אני מוכן את זה כדי שנתקע בראש שנה, שנוריד את החשש. שמים בכל בית כנסת 3 שופרות, רשימות, מסודר, אין חשש שמישהו יטלטל. אין חשש שמישהו יטלטל. אנחנו תכף נראה. אוקיי, כי באמת טכנית, אתה רוצה, בשביל המצווה החשובה הזאת, לא יודע, נעמיד מלמדים שילמדו את כולם, יש פה... מה החששות? מה? חז"ל גזרו. אומר לנו, ואני בטוח שאנשים מכירים את משך חוכמה הידוע בנושא הזה, אני אקצר בו, אבל משך חוכמה שפשוט... אגב, זה לא רק הוא, אני יום שישי, בהכנות לשבת, שמעתי את הרב רוזנבלום, הוא הביא דבר מאוד דומה מהשפע חיים, הרבי מוויז'ניץ. אחד מהתקווה שנקלטות. לא. כל אחד יש לו את ההשראה שלו. השראה שלו. אוקיי, תבדוק מי קדם למי וכו'. אומר לנו, שימו לב, אומר מי שמחה מצוויז במשך חוכמה, והנה ידוע, כי בני ישראל והשם יתברך הם כשני אוהבים נאמנים. הלשון שלו כל כך יפה, ראיתי את זה כבר, גם מי שראה את זה שווה לראות את זה עוד פעם. אשר כל אחד חושש על כבוד רעהו, וזהו תפילין דמרי עלמא. מה כתיב בו? מי כעמך ישראל? יש איזושהי זוגיות מיוחדת, כן, אפשר לומר, בין כנסת ישראל הקדוש ברוך הוא, כשני אוהבים. והשם יתברך אמר לנקום נקמת בני ישראל מת המדיינים, ומשה אמר לתת נקמת השם, וכיוצא בזה הרבה. לכן, אחרי אשר ידוע לנו גודל התועליות ממצוות שופר, אשר אם יבוטל אף באונס, הסכנה גדולה, כי מרעין לה בסופה, ובכל זאת אמרו ישראל, פן יבולח חלילה למצוות השבת, אשר מעיד על קדושת שמו יתברך. כי חידש עולמו מנין הגמור. תמיד, מה מיוחד בשבת? כי שמירת השבת מבטאת את חידוש העולם מנין הגמור. פגשתי לפני שנה נספח צבאי של ארצות הברית שגר בהרצליה, והוא ואשתו אמרו שהיום שהם הכי אוהבים בארץ זה יום שישי. יום שישי. למה יום שישי? אומרים, פתאום הכל come down, פתאום הכל נרגע. זה מעניין. אמרו יום שישי, לא אמרו שבת. אמרו אנחנו יודעים שיש סאטרדיי וגם אצלם יש סאטרדיי, אבל מיום שישי הכל רגוע. זה מאוד מעניין. עכשיו, הוא אומר, לא, אפרו-אמריקן. אפרו-אמריקן, הוא אמר שהם מאוד, את היום הזה הם מאוד אוהבים. הם הולכים לטייל בכוונה, ביום הזה להרגיש את הנקודה הזאת. מתי אני צריך לסיים, רב חיים? ברבע. אוקיי. אבא שלי, עליו השלום, אמר לי שכשאתה נותן שיעור לבעלבתים, תקפיד לסיים בזמן.
תמיד הוא אמר לי, תקפיד לסיים בזמן, לא יודע מה אתה עושה באוניברסיטה, תעשה מה שאתה רוצה, אבל בלבטים, תקפיד לסיים בזמן. אמרתי לו, אבא, גם להתחיל בזמן? הוא אומר לי, זה עבד, מה? אוקיי, עכשיו הוא אומר, כי הרעיון הוא בשמירת השבת, שיש לנו שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם וקילה מלאכתו. והשבת מבטאת את כך שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. עכשיו אני תמיד מוסיף שהיום שישי זה נותן איזושהי הכנה יפה לזה. עכשיו, לכן מה אומרים, אני בשורה 115 בסופה, יהי מה, אומרים בני ישראל, יעבור עלינו מה ויתקדש שמו יתברך, יקטרג השטן ולא ייכנס זיכרוננו לאבינו שבשמיים לטובה. אך לא יבולע לשבת המעיד על קדושת שמו יתברך. פן יעבירנו ד' אמות ברשות הרבים ויתחלל שבת חלילה, כי לישראל מעט היחס משבת. כלומר, אומר לנו רב מאיר שמחה מדווינסק, שאנחנו לוקחים את הסיכון, שהשטן יקטרג, יותר אני אגיד על זה מילה, ומריעים לה בסופה, אבל שלא יובולע לשבת. זה דבר כל כך יקר, ולכן אפשר אפשר לפתור טכנית את הבעיה, אבל לא סגרנו את זה 100%. ואולי יהודי אחד יחלל שבת, אז באמת לא שווה הסיפור הזה של תקיעת שופר. אני אומר, זה לא פשוט, אנחנו חיים בעידן לא פשוט בנושא של השבת. אני אזכיר משהו ששמעתי פעם באוזניי מהרב דרוקמן, זכרו לברכה. הוא אמר פעם אומר, לא יכול להיות שיהודי רואה מכונית נוסעת בשבת, והעצמות שלו, אני זוכר, הוא אמר את זה עם הצרידות, לא חורקות. והשאלה כמה באמת זה מפריע לנו. עכשיו, ולכן הוא אומר, ועוגדים כולם עבור קידוש שמו יתברך, וכיוון שכן, הרי זה גוף אימה שאין לנו תוקעים בראש השנה שחל בשבת. ופה אני רוצה להביא דבר שראיתי יש ספר של הרב עמיטל, זכרו לברכה, שיחות של גם פרשת שבוע, אבל זה ספר אחד, ויש גם ספר של שיחות, שכחתי את השם, בחודש אלול ולימים נוראים. אומר הרב עמיטל, נקודה מאוד מעניינת. נתחיל בנקודה של מה שנקרא לערבב את השטן. כל הסיפור הזה נשמע לנו מוזר, מה הוא לא עלה על הטריק כל כך הרבה שנים, ולכן מפסיקים יום קודם, לא תוקעים בערב ראש שנה. מה הסיפור שלה? מה קורה שם? מה מערבב? אומר הרב עמיטל, מה שפועל, מה שנקרא לערב את השטן, או לערבב את השטן, זה שיעבוד הלב של בני ישראל. שיעבוד הלב. לא מעשה התקיעה, אם אנחנו דיברנו על מעשה ועל כוונה. שיעבוד הלב של בני ישראל, אם דיברנו על זה שהאדם, דווקא הצד הלא הכרתי שלו, לא הצד של המילים שלו, הצד הבהמי שלו, אבל זה השיעבוד של האדם שהוא משתעבד וממליך את הקדוש ברוך הוא על כל גופו. אומר הרב עמיטל, מה שהסנגור שלנו, זה כשבני ישראל מראים שאנחנו משועבדים לקדוש ברוך הוא. עכשיו, מה שקורה, וזה רב מאיר שמחה, זה, כמו שאומרים, הפוך על הפוך. למה? כי מה אמרנו? כי כל שנה שאין מרעין, מלשון שופר, בתחילתה מרעין לה בסופה, כי אין לנו את הסנגוריה שתהיה כנגד השטן. אומר רב מאיר שמחה, ובעקבותיו אני מביא את הדברים של הרב עמיטל, אם בני ישראל כל כך יקרה להם על השבת, ואומרים, יהי מה, כמו שאומר רב מאיר שמחה, יהי מה, אנחנו לא לוקחים את הריסק, שחס ושלום מישהו יחלל שבת, ואנחנו, לוקחים את הריסק, לוקחים את הסיכון, ואנחנו לא נתקע, זה בעצם מסמל על שיעבוד הלב. זה הדבר שמסמל את שיעבוד הלב, כמה אנחנו באמת אומרים, אנחנו רוצים לעשות רצונך יתברך. ושיעבוד הלב הזה באמת בא מתוך אותה שתיקה. ואני רוצה לחתום בעוד דבר שקשור לעולם השתיקה ולעולם של הבלי מילים. הרב עמיטל לא מביא את רב נחמן על השתיקה, אבל הוא אומר משהו מעניין. הוא מדבר על השיעבוד הלב
שבאי התקיעה, כן, אותה שיעבוד לב שאנחנו לא תוקעים, אז הוא אומר ששיעבוד הלב זה הסיפור של שתיקה. כשמשה רבינו שאל שאלות את הקדוש ברוך הוא, למשל מופיע עם רבי עקיבא, זו תורה וזו שכרה, מה אומר המדרש, מה ענה לו הקדוש ברוך הוא? שתוק, כך עלה במחשבה תחילה. ואני אומר, לפעמים אנחנו צריכים לקחת את פלח השתיקה, את כל דממה הדקה הזאת. לפעמים לצעוק בלי מילים כמו שאמרנו, כי אנחנו נמצאים בדור, והדור הצעיר, שכל דבר רוצים להבין, כל דבר רוצים איך אני מבין את זה, למה זה ככה, למה זה לא ככה, ולפעמים אנחנו צריכים שיעבוד הלב של שתוק, כך עלה במחשבה תחילה. אותו שיעבוד לב טוטלי, כמו שכולנו אמרנו, שטכנית אפשר לסדר את הסיפור הזה של תקיעת שופר בשבת, אבל כמו שאמרת, מורדי, אמרת, זה גזרה של חכמים. אנחנו צריכים לפעמים להיות לא אוי בחוכמס, אלא אנחנו באמת צריכים לקחת באמת את הצורה הזאת של שתוק, כך עלה במחשבה תחילה, וזו דו שיעבוד הלב. אני חושב שאם מדינת ישראל, אני מדבר כרגע כולה ואנחנו כואבים את הימים, היו לוקחים חודש אחד של שתיקה, היינו מסדרים פה כמה דברים. אני רוצה להציע הצעה כזאת, היא לא עולה כסף, זה לא עולה כסף, זה לא מסובך, פשוט חודש אחד שנשתוק.